הזה. My wife and I just had a baby. Thank you, thank you. It was delicious. אוקיי. עכשיו אנחנו רוצים לעשות שיר שכתבנו לפני 8 שנים. כאילו כתבנו אותו לפני 8 שנים ולא חלקנו אותו עם אף אחד אף פעם, אבל לא יודע, מרגיש לי שאולי עכשיו זה הערב הנכון לחלוק אותו עם אנשים. מה אתם אומרים? כן. יס, דורית מרימה שם מאחורה, זה מלכה. אז כן, זה לא, 8 שנים עברו, אבל כאילו מרגיש שזה נכתב על הרגע הזה, לא יודע איך להסביר את זה, משהו, לא יודע. אולי השיר יסביר את עצמו. בואו פשוט נעשה את השיר שכתבנו לפני 8 שנים. אני עומד על במה מעץ ומסתכל על הדשא ורואה כל מיני קליפות של גזעים אחרים. יש פה מלא אנשים יפים, הם לא עושים ושותים ומדברים. איזה כיף שהתחלתם למחוא כפיים, גם אם זה לא בקצב, אל תדאגי דורי, מקום מקורי. קצת מפסיק לעבוד וממשיך, ואין בייגלה פה למרות מה שמצפים, אבל יש פיצה בתנור קטנטן ומקסים, והרמקול שהוא מפסיק וחוזר ומפסיק. אגזוז, תודה, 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 אוי גוז.